Hey! אז על מה אנחנו הולכים לדבר ככה בחצי השעה הקרובה? על סרוויס וורקרס. אמרנו את המילה הזאת הרבה פעמים היום, עוד לא התעמקנו להבין מה היא באמת אומרת. אז אנחנו בעצם בחצי שעה הקרובה ננסה להבין קצת יותר מה זה סרוויס וורקרס, והדרך הכי טובה לדעת מה זה סרוויס וורקר הוא לכתוב אותו בעצמנו. אז אנחנו קצת נדבר, בעיקר נכתוב. אז יאללה, בוא נראה. לפני זה כמה שטויות עליי, קוראים לי ברק, כבר נאמר באתר הראשון שבניתי בכיתה ור, אני כבר לא עובד ב-AOL, אני עובד ב-OS, זה אותו מקום, פשוט שינו לנו את השם, OS זה שם של AOL, אחרי שהיא ויהו התאחדו יחדיו בייחוד הדינוזאורים, אז עכשיו אנחנו OS, ואני מגדיר את עצמי אזרח גאה בקהילת הג'אבסקריפט, אני באמת אוהב את הקהילה שיש לנו פה בארץ, והמיטאפים האלה זה דוגמה נהדרת, ואם כבר בקהילה עסקינן, אז יש לנו גם קבוצת מיטאפ שלנו ב-OS, יש לנו כבר למעלה מ-3,000 חברים, שזה די מכובד, ומי שככה מתעמק באותיות יגלה שאנחנו עושים כל מיני מיטאפים, לא רק בפרונטן, נגיד, השם ישמור, יש לנו מיטאפ אחד על קוטלין וסקאלה. אז זה לא מילים שאני אמור להגיד פה, אבל אמרתי אותם, אז מי שרוצה מוזמן להיכנס לקבוצה ולעקוב אחרי העניינים שלנו. אז מה זה סרוויס וורקר? אז קודם כל וורקר, סרוויס וורקר כשמו, כן, הוא וורקר, מי שזוכר, אחד החידושים של HTML5 היה כל הסיפור של Web Workers, היכולת שלנו בברוזר לייצר איזה שהם וורקרים. אז הרעיון של וורקר בגדול זה בעצם דרך לתת לנו לפתוח איזשהו טרד נוסף שהקוד, שיודע להריץ סקריפט ג'אבסקריפטים, והעמוד שלנו בעצם יכול לתקשר עם אותו טרד, להעביר לו משימות בעזרת אבנטים, לקבל ממנו תשובות גם כן בעזרת אבנטים, ובהקשר הזה סרוויס וורקר הוא קודם כל וורקר. אבל הוא לא סתם וורקר, אלא וורקר עם יכולות מיוחדות, הוא סופר וורקר. אז לפני שננסה להבין מה היכולת המיוחדת של הווב וורקר, רמז, היה לנו קצת ספוילרים בהרצאות הקודמות, אבל בואו ננסה להבין מה הוא בא לפתור. אז הייעוד של לשמוע סרוויס וורקר נוצר, הוא כדי לתמוך באג'נדה הפרוגרסיבית של הווב. אנחנו רוצים, בעצם הסרוויס וורקרס נועדו כדי לתת את התשתית הטכנולוגית, שמאפשרת לנו להפוך את הווב לפרוגרסיבי, שזה בעברית אומר, פחות או יותר, לבוא ולצמצם את הפער שיש לנו בין המובייל ל-Web Applications, כשאפשר לתמצת את זה, שאולי האתגרים המרכזיים שיש לנו זה בעיקר כל הסוגיות שקשורות ל-Offline, איך האתר שלנו מתנהג כשאין חיבור לאינטרנט, או איך האתר שלנו מגיב כשהחיבור מקוטע והוא בא וחוזר. אז התשתית הטכנולוגית של Web Workers בא לעזור לנו עם זה. חוץ מזה, אם דיברנו על Engagement ושמואלה דיברה על זה קודם, אז יש לנו את הסוגיה גם של נוטיפיקיישנס, שזה גם איזשהו חוסר שחסר לנו בווב, גם את זה, התשתית של פוש נוטיפיקיישנס לווב, גם הוא מבוסס על סרוויס וורקרס. אז מה היכולת המיוחדת? מה הקסם? בעצם היכולת המיוחדת של הווב וורקר, העובדה שהוא בעצם משמש לנו כפרוקסי. יש לו גישה מיוחדת להזין לקליינטים שלו, הקליינטים שלו זה הכוונה לכל הדפים שהם שאותו וורקר משוייך אליהם, ובאותו רגע הוא מאזין לכל הנטוורק ריקווסטס שקורים באותם דפים, והוא יכול להגיב אליהם, הוא יכול להחליט לערוך את הצורה שהבקשות האלה יוצאות לאינטרנט, הוא יכול לערוך את הצורה שהתשובות חוזרות, ובעצם אם אנחנו דיברנו על אופליין אקספיריאנס, אז ברגע שחיברנו את הוורקר, האתר שלנו לא בכך מדבר מול האינטרנט, הוא קודם כל מדבר מול הוורקר, ואז הוורקר יכול להחליט מה אפשר לעשות כשאין אינטרנט. אז עוד רגע, מה שאנחנו הולכים לעשות ביחד, זה בעצם לקחת אתר מיושן שהצביע לדונלד טראמפ, ולהפוך אותו לאתר פרוגרסיבי שתומך בדני סנדרס, שהוא כבר... ובקיצור, אנחנו ניקח אתר ונהפוך אותו לאופליין, בלי הקסמים של אנגולר, אלא hands-on לכתוב סרוויס וורקר. אז מבחינת התהליך של וורקרים, נעבור על זה זריז, אם עד היום יוזר נכנס לאתר שלנו, האתר שלנו נפתח באיזשהו טאב, ו... הוריד את הסקריפטים שלו, מהיום האתר שלנו יכול לבוא ולרשום וורקר. איך הוא עושה את זה? הוא מפעיל איזשהו אבנט שרושם וורקר, אומר לבראוזר, זה הכתובת של הוורקר שלי, משם אתה צריך להביא אותו, והוא גם אומר לו מה הסקופ שהוורקר אמור להזין עליו, כשבי דיפולט זה כל הרוט של האתר. זאת אומרת, אם רשמתי את הוורקר שלי ל-mywebsite.com, בי דיפולט הוורקר זה יכול להזין לכל הבקשות נטוורק שרצות תחת האתר,
כשהסקופינג אפשר לעשות את זה לחלקים מאתר, נניח יש לי אתר שיש לו גם my website slash store וגם my website slash blog, אני יכול להחליט שהוורקר עובד רק על הריקווסטים שקשורים לבלוג, לא על הריקווסטים שקשורים לסטור, עוד רגע נגיע לקוד וזה יהיה קצת יותר ברור. עוד משהו ששמואל הזכיר על progressive web applications, זה העניין ש... העניין ההבטחה, אז web service workers עובדים רק ב-HTTPS. אז אם עד היום התרגלנו לזה שיש לנו browser ויש לנו open tabs, במקביל לעובדה שיש לנו open tabs, מאחורי הכלם יש לנו המון workers שפועלים, שיכולים או לשלוט על דפים רלוונטיים, או לחכות לבקשות מהשרת, נגיד push notifications, ואז להחליט לעשות איזה שהן פעולות. אז מה זה נותן לנו? כמו שאמרנו, זה נותן לנו יכולת לעשות offline support, לגרום לאתר שלנו לעבוד כשאנחנו לא מחוברים, יכולת לפוש נוטיפיקיישנס, ויכולת לבקגראונד סינק, זאת אומרת היכולת להחליט לנסות לעשות פעולות אחרי שהם נכשלו, ולחזור עוד פעם ולנסות אותם שוב. אז זה בגדול על קצה המזלג מה זה workers בכללי. אז בואו ננסה עכשיו להגיע קצת לקוד. אז לצורך הדיון, יש לנו את האתר המדהים הזה, מלון מאוד מומלץ. יש לנו את האתר היפהפה הזה, כמו שאתם רואים גם יש אחלה אוכל. ואנחנו בעצם רוצים לבוא ולהפוך את האתר, הדרישה של אותו מלון היה להגיד, אנחנו רוצים אתר מודרני, בואו נהפוך אותו לפרוגרסיב. אז בואו נראה איך אנחנו יכולים להפוך אותו לאופליין. אז בואו נראה מה המצב ההתחלתי. המצב ההתחלתי של אותו אתר, אנחנו רואים פה את האתר, סבבה. המצב ההתחלתי של האתר שלנו, זה שאם אני עכשיו ינתק את האינטרנט, הדבר היחידי שנראה זה את הדינוזאור של חרום, שמי שלא שיחק בו עד עכשיו שיצא מהחדר, אבל במקרה הספציפי הזה כנראה עדיף לראות את הדינוזאור של חרום מאשר את האתר, אבל באופן כללי אנחנו רוצים להגיע למצב שנוכל, במקום לראות את הדינוזאור, לראות אתר עובד וקיים. אז בואו נראה איך עושים את זה. אז פה יש לי את הקוד המדהים של האתר הזה, אתר בוטסטראפ, jQuery, פשוט, ויש לנו את המיין סקריפט שכרגע אין בו יותר מדי. אז השלב הראשון בעצם, אנחנו נרצה לרשום את הוורקר שלנו. זאת אומרת, אנחנו נרצה להגיע למצב שאומר לבראוזר, אוקיי, יש וורקר, תכיר אותו, בוא תוריד אותו ונוכל להתחיל לעבוד איתו. אז אני קצת מרמה עם סניפטים, מודה. אז השלב, דבר ראשון שאנחנו צריכים לזכור בעבודה עם כל הסוגיה של workers, זה שהיא יחסית חדשה, זאת אומרת לא כל הבראוזרים תומכים בה, ולכן הדבר ראשון שאנחנו נרצה בעצם לבדוק ולוודא שבכלל הבראוזר תומך בזה. אז בעצם יש לנו פה איזושהי בדיקה, לראות שיש לנו service worker בנביגייטור, ובעצם ברגע שהעמוד יירשם, כמו שראינו את ה... נעשה זה קצת יותר... זה? אוקיי. כמו שראינו בתרשים הנחמד קודם, הדבר הראשון שנרצה זה שהעמוד שלנו ירשום איזשהו service worker. אז יש לנו את המתודה של הרג'יסטר, אנחנו אומרים לה מאיפה להוריד את הוורקר, זאת אומרת איפה הריסורס שמכיל את הסקריפט שאותו וורקר הולך להריץ, והדבר הזה יחזיר לנו פרמס עם ההרשמה של אותו וורקר, כרגע אנחנו עוד לא יודעים יותר מדי מה זה עוזר לנו, אבל לפחות זה רושם את הוורקר. אז השלב הבא, אם יש לנו רשם וורקר, אז כדאי שניצור אותו. אז בואו... נפתח לנו וורקר, ונשים אותו ברוט. יפה. אז וורקרס עובדים בצורה כזאת, שברגע שהבראוזר מוריד אותם, הוא הולך לנסות להתקין אותם. זאת אומרת, יש לנו איזשהו איבנט של אינסטול של הוורקר. אז השלב הראשון שנרצה לעשות בוורקר שלנו, זה בעצם לבוא ולהוסיף איבנט של אינסטול. בוורקר יש לנו מילה שמורה שנקראת self, זה בעצם גישה לוורקר הנוכחי, אפשר לחשוב על זה קצת כמו דיס, אבל זה לא בדיוק. אבל זה הקונטקסט של הוורקר, וכשאנחנו רוצים להוסיף event listeners לוורקר שלנו, אנחנו פשוט נעשה add event listener ונגיד את השם של האבנט. אז האבנט הראשון ב-life cycle של service workers הוא שלב ה-install. ומה אנחנו נרצה לעשות ב-install הזה? אם אתם זוכרים את הדוגמה ששמואל הראתה קודם, אנחנו נרצה אולי לבוא, בדרך כלל מה שאנחנו נרצה ב-service worker, לעשות בתור התקנה, זה להגיד לו, אוקיי, תעשה איזשהו קשינג ראשוני לאסטים הבסיסיים של האתר. זה אופציה אחת, אפשר לעשות את זה גם בצורה אחרת, אבל בצורך העניין אנחנו ננסה לבוא ולעשות איזושהי התקנה של אסטים בסיסיים בשלב ההתקנה. אז ננסה את זה. ומה קורה פה? עוד דבר שצריך לשים לב לגבי service workers, וזה ה-event wait until, service workers, בגלל שעיקר המחשבה שלהם גם היא מאוד mobile oriented, יש המון מחשבה על איך לגרום להם לבזבז לנו כמה שפחות סוללה.
זאת אומרת שהבראוזר ינסה מתי שצריך להרדים אותם כשאין צורך שהם יעבדו. לכן כל המתודות שלנו בוורקרס יעבדו עם פרמיסים, אבל אנחנו צריכים לבוא ולהגיד לבראוזר, שומע, תחכה עד שהפרמיס הזה ייגמר, אחרת יכול לקרות מצב שהבראוזר יחליט לעשות טרמינט לוורקר לפני שהוא סיים את העבודה הספציפית שלו. אז יש לנו את ה-Event Object, בתוכו יש לנו את ה-Wait Until שאומר לנו, אוקיי, אנחנו מחכים עכשיו עד שפעולה הזאת תסתיים, ויש לנו עוד גישה למה שנקרא Caches. אם אנחנו רוצים לעבוד אופליין, אנחנו רוצים בעצם לאחסן את המידע שלנו, את האסטים שלנו, באיזשהו cache צדדי, שנקרא Application Cache, ובעצם הדבר שאנחנו רוצים, אנחנו רוצים לפתוח את ה-Cache. ברגע שפתחנו את ה-Cache תחת איזשהו key מסוים שמאפיין את האפליקציה שלנו, אנחנו יכולים לבוא ולהחליט להוסיף איזה שהם אסטים ראשוניים כדי לעשות להם קאשינג. אגב, אין צורך להתאמץ לצלם את הקוד, הכל יעלה לגיטה בסוף וזה, אבל אתם כמובן גם מוזמנים. אז בואו ניתן לנו רגע איזשהו קאש קי לאפליקציה שלנו, אז נגיד נקרא לזה App Hotel V1, ובואו נגיד שבתור התחלה אנחנו רוצים לעשות קאשינג רק לאינדקס HTML, לא משהו יותר מדי, אז נגיד לו סלש, אנחנו רוצים לעשות קאשינג לאינדקס HTML, ונגיד לו גם שיקיר את הריקווסט אם לא ביקשו באופן אקספליסט את האינדקס HTML. אוקיי, אז מה עשינו עד עכשיו? כתבנו וורקר, הגדרנו את האבנט הראשוני שלו שהוא אבנט האינסטול, רצינו שבאבנט האינסטול אנחנו נוכל לעשות איזשהו קאשינג נורא נורא בסיסי, לשל של האפליקיישן, והגדרנו איזשהו רישום ראשוני של הוורקר דרך הסקריפט הרגיל שלנו של האתר. אז בואו נראה מה יצא לנו מהסיפור הזה. אז דבר ראשון, נחזיר את האינטרנט, נרפרש את העמוד שלנו, ובואו נראה אם הצליח לנו. אז אם אני מסתכל בקונסול, ואנחנו רואים אותו יפה, אז אני רואה שהאבנט שלי לפחות נורא, והוא אומר לי Service Registration Successful with Scope, ברוט של האתר, והחלק היותר מעניין, וזה הולך להיות החבר הכי טוב שלכם בעבודה מול Service Worker, זה Application Tab. Application Tab, בעצם פה אתם יכולים לראות את ה-Service Worker, והנה הוא מראה לכם שכרגע העמוד הזה יש לו Service Worker, ה-Service Worker הזה הוא פעיל ועובד. יותר מזה, אני יכול ללחוץ פה ולראות ממש, לדבג את, נראה לי יהיה יותר נחמד ככה. אוקיי. אז אני יכול ממש לראות ולעשות breakpointים ולדבג את הוורקר שלי כמו כל סקריפט, JavaScript, כמו כל סקריפט אחר. יפה, אז יש לנו וורקר. עכשיו עוד משהו שקרה פה בסיפור הזה. עכשיו אני לא אראה את זה, אבל אחרי רפרש, אחרי האינסטול הראשוני שלנו של האתר. למה אני לא רואה את זה פה? סליחה, נכון? אוקיי, טוב, עוד רגע אנחנו נראה... סליחה, יפה, מעולה. אז אנחנו רואים פה בעצם שיש לנו את הקאשינג הראשוני ואנחנו רואים את כל האסטים שלהם הוא עשה קאשינג. יותר מזה, אם עכשיו אנחנו נסתכל על הנטוורק ריקווסט שלנו, אנחנו נוכל לראות שכרגע הוא מוריד רק את הסרוויס וורקר, אבל אם נסתכל על האסטים הראשיים שלנו, אנחנו עדיין לא רואים פה שום דבר מיוחד. אז אם ציפינו שבשלב הזה יהיה לנו כבר אפליקציות אופליין, אנחנו נתאכזב. מה הסיבה? רשמנו והכנסנו את האסטים לקאש, אבל עוד לא אמרנו לבראוזר לשלוף אותם בשום שלב. אז פה נכנס השלב הבא של הסיפור שלנו. אז לסרוויס וורקרס, ואם נחזור לקוד שלנו בסרוויס וורקרס, יש עוד אבנט שנקרא פאץ'. אז בואו נראה מה קורה בפאץ'. יפה. אז מה קורה לנו באבנט של פאץ'? אבנט של פאץ' הוא בעצם אבנט שמאזין לכל הנטוורק ריקווסט ומנצל את הסופר פאוור של הסרוויס וורקר שלנו. הוא בעצם יתן לנו להזין על כל הנטוורק ריקווסט שיוצאים מאותו עמוד, מאותם עמודים שהסרוויס וורקר שולט עליהם, ומאפשר לנו להחליט מה אנחנו רוצים שיקרה. אז יש לנו כרגיל את ה-Object Event שלנו, שאיתו אנחנו עובדים,
ואנחנו יכולים לבוא ולהגיד event respond with. זאת אומרת, יש לנו איזשהו בקשה, ואנחנו יכולים עכשיו לערוך את הצורה, את התשובה שאותה בקשה תחזיר. אז בעצם מה שאנחנו רוצים בתור שלב ראשון, זה לבוא ולהגיד, אם יש לנו איזושהי בקשה, קודם כל תבדוק, לפני שאתה בעצם מבצע אותה, בוא נבדוק אם יש לנו את הבקש. אם יש לנו את אותה בקשה בקש, אז אנחנו יכולים לבוא ולהחזיר את הרספונס ישירות מהקש, ואין שום בעיה. במידה ואין לנו את הבקשה מהקש, אנחנו רוצים לעשות את הפאץ', ויותר מזה, אנחנו, עוד דבר שאנחנו יכולים כבר לעשות על הדרך, ויכול להיות נורא נחמד, זה לבוא ולהגיד, כל בקשה שאין לי אותה בקש, קודם כל תביא אותה, ואחרי זה תשים אותה בקש בחזרה, ואז אנחנו נגיד למצב ש... די בקלות, כל האסטים שלנו של האפליקציה הם קשט, אחרי ריצה אחת. אם נעבור פה קצת יותר על הקוד, אז אחד הדברים שטיפה מבלבלים, זה אנחנו כנראה, אם אנחנו עובדים בצורה הזאת, אנחנו נרצה לעשות קלון לריקווסט המקורי, מכיוון שהריקווסטים שלנו הם באפרים, ואפשר לקרוא אותם רק פעם אחת, ואנחנו נרצה פעם אחת לקרוא אותם בשביל, בשביל הבראוזר, ופעם אחת בשביל לשים אותם בקש, ולכן אנחנו נשים פה את הקלון הנחמד הזה. ואנחנו משתמשים בפאץ' API, בדיוק כמו שבנג'י הראה לנו קודם, או מחליטים במידה ואין לנו את הדבר בקש, לעשות את הבקשה הרגילה, ברגע שהתשובה חוזרת, אנחנו רוצים לעשות קאשינג רק לתשובות שהן רלוונטיות, זאת אומרת, במידה וחזרה התשובה, ועם סטטוס אוקיי, עוד איזשהו החרגה ששמתי פה זה בייסיק, אני לא מעדיף לא לעשות קאשינג לריסורסים שהם לא שייכים לי, זאת אומרת שהם הגיעו מקרוס אוריג'ן, כמובן שזה לבחירתכם, ו... במידה והבקשה ולידית, אנחנו לוקחים את התשובה, שוב עושים לה קופי כי זה באפר ואנחנו רוצים פעם אחת להעביר אותה לבראוזר, פעם אחת בשביל הקש, ואנחנו נחסן אותה בתוך הקש. אז נשמור את הדבר הנחמד הזה, ובואו נחזור לבראוזר. אבל עכשיו אנחנו נראה עוד משהו מעניין שחשוב לזכור עם Service Workers, ואנחנו רואים את המצב הזה. המצב הזה קורה כי בעצם Service Worker יש שתי שלבים, יש לו את השלב של האינסטול, והבראוזר ברגע שהוא מזהה שהגיעה הגרסה החדשה של הוורקר, הוא עושה השוואה של בייטים לוורקר האחרון שאמור לו, הוא מזהה שיש לו וורקר חדש. אבל מה קורה אם יש לי וורקר שכרגע פועל? כרגע יש לי טאב עובד עם העמוד שמתקשר עם הוורקר הישן שלי, הוא זיהה שיש וורקר חדש, אז בעצם מה שהוא אומר לי, אני מחכה למתי שכל הקליינטים של אותו וורקר ייסגרו, ברגע שהם ייסגרו אני אעשה אינסטול לוורקר החדש. אז אם אנחנו כדיבלופרס יכולים לבוא ולהגיד skip waiting או update on reload, ואני עכשיו אעשה פה איזשהו refresh, וקיבלנו עכשיו את הגרסה החדשה של הוורקר שלנו. עכשיו בוא נראה מה זה עזר לנו בחיים. אז אם הסתכלנו קודם על האפליקיישן קאש, אנחנו רואים כרגע רק את הסיפור הזה, ואם אני עכשיו אעשה עוד איזשהו refresh ונראה לי שהוא צריך פה עזרה, יפה. אנחנו נראה שבזכות זה שהגדרנו את הקוד שאומר בעצם כל ריקווסט שמגיע, אם אין לך אותו בקש, תשמור אותו בקש, הגענו למצב שכל האסטים של האתר הם קשט לחלוטין. יותר מזה, אנחנו יכולים לראות את זה גם דרך הנטוורק טאב. אז אם אני אסתכל עכשיו על הנטוורק טאב שלי, שימו לב שהוא מסביר לי שהריקווסט הזה עבר דרך הסרוויס וורקר. הוא גם לא יגיד לי את זה רק במצב שהוא קשט, כי ברגע ברגע שהוורקר הוא מאזין לכל הפאץ' ריקווסט, בעצם הוא עכשיו מתערב לי ועושה לי אינטרספטינג בכל הנטוורק ריקווסט, ואני ממש יכול לראות כבר מהנטוורק שהוא אומר לי, תשמע, הדבר הזה עבר דרך הסרוויס וורקר. אז עכשיו, כשעשינו את ה... כשהפעלנו את הוורקר שלנו והוא עובד ונחמד, בואו נראה אם הצלחנו. אז בואו נלך עכשיו לנטוורק ונגיד אופליין, נעשה רפרש לעמוד, והעמוד עובד. העמוד עובד אופליין, אני יודע שאתם מתגעגעים לדינוזאור, גם אני הייתי מתגעגע אליו עם האתר הזה, אבל מעכשיו אנחנו תקועים עם האתר הנפלא הזה. אבל שימו לב לעוד משהו אחד חשוב שצריך לזכור בעבודה עם קאש. לא יודע למי יצא פה פעם לעבוד בצורה לא טובה עם קאש, ואז התירוץ שלו ללקוח היה אומר, להגיד לו, ניקית את הקאש? מי פה אמר את זה פעם ללקוח? סבבה, אני מודה. אז אחד הדברים זה איך אנחנו מנקים את הקש שלנו. אז בשביל הדבר הזה, אנחנו בעצם, בשביל זה שמנו את הקש קי בהתחלה, כי אנחנו בעצם, ברגע שמגיעה גרסה חדשה של האפליקציה שלנו, אנחנו נרצה לשנות את הקש.
אבל, ואז אולי למחוק כל פעם מהקש את האסטים הישנים. איך אנחנו יכולים לעשות את זה? יש לנו עוד אבנט אחד נחמד, שנקרא, רגע, שנקרא Activate. יפה. Activate נקרא כל פעם שמגיע, שסרוויס חדש אחרי האינסטול עושה לו Activation, ובעצם סתם משהו נחמד שנרצה לעשות, זה לבוא ולהגיד כל פעם שיש לנו וורקר חדש שמופעל, בוא נמחק את כל מה שהוא נשמר תחת קש כי ישן, ונכניס את הקש החדש. אז לפני שנשמור את זה ואני אראה את התיקון, בוא נראה רגע את הבעיה. אז לצורך העניין, הצוות הגיעה של האתר זיהה שיש פה שגיאת כתיב חמורה, וחסר פה סימן קריאה, כי האנגלית, שער האנגלית פה היא בסדר. אז אני הולך לשמור את זה, אבל שימו לב שזה לא התעדכן, וזה... אוקיי, רגע, עכשיו זה לא עבד לי כי שמתי את זה, אבל לא נורא. אז בגדול, ברגע ששמתי את האקטיבייט, אנחנו נוכל לבוא ולהגיד לבראוזר כל פעם לנקות את הקש, ועכשיו, בעצם כדי לנקות את הקש, כל מה שאני צריך לעשות זה לעדכן פה את האפ-הוטל V2, וברגע שהאקטיבייט פייז יקרה, בואו נראה, נראה לי יש לי דקה להראות את זה זריז. אז... אז אנחנו נפעיל את הוורקר החדש שלנו, נגיד לו סקיפ, נעשה לו update on reload ונעשה איזשהו refresh. טוב, נראה שיש לי פה איזושהי... לא נראה לי. טוב, יש לי פה איזושהי בעיה, אז אתם תרצו להאמין לי כי אני לא רוצה לחרוג מהזמנים. אז זהו, זה בגדול הסיפור. בסך הכל מה שמגניב מאוד בסרוויס וורקרס, שבסך הכל העסק די פשוט, אבל מאוד מאוד עוצמתי, ואפשר לעשות את הדברים מגניבים. נראה לי שגיל הולך להראות לנו דברים עוד יותר מגניבים שאפשר לעשות איתו. אז אם ככה נסכם, דיברנו על הסרוויס וורקרס עצמם, דיברנו על זה שבעצם אנחנו נרצה, דבר ראשון, לרשום את הוורקר שלנו, אנחנו חשוב לזכור שעבודה עם וורקרים היא, צריכים לבדוק האם בכלל הבראוזר תומך בסרוויס וורקרס, יש לנו את שלב האינסטול, בואו נרצה בדרך כלל לעשות איזשהו קשינג ראשוני, יש לנו את שלב האקטיבייט שקורה אחרי האינסטול, בואו בדרך כלל אנחנו נרצה לנקות את הקש הקודם שלנו, כדי שנוכל להמשיך ולעדכן את האפליקציה שלנו, ויש לנו את event fetch, שמאפשר לנו לבוא ולהזין לריקווסטים, להחליט להגיש אותם חזרה מהקש, להחליט לעשות קשינג לכל האבנטים, לכל הריקווסטים העתידיים, ובאמת, השמיים הגבול עם מה שאפשר לעשות עם הטכנולוגיה המגניבה הזאת. זהו, בגדול, יש לי עוד זמן, שתי דקות, זו שאלה. ההתנהגות הזו שעשית עם הדב טול, שהוא יעשה אפלוד און רילוד, אפשר לאלץ את זה גם בקוד? לא, ואתה גם לא רוצה את זה, כי זה מפספס הרבה... סליחה. השאלה הייתה, האם אפשר להכריח דרך הקוד את האפדייט, את ה-reload on refresh? התשובה היא לא, אבל אין סיבה שתרצה לעשות את זה. זאת אומרת, אתה לא רוצה שהוא כל פעם יוריד מחדש את הסרוויס וורקר שלך. הבראוזר יזהה ברגע שהסרוויס וורקר יתעדכן, והוא יוריד אותו לבד. היוזר יסגור את הטאב, והוא יקבל גרסה חדשה של הוורקר, וכל עוד דאגת שהוורקר שלך בשלב האקטיביישן ינקה קש אחריו, היוזר תמיד יקבל תוכן שהוא פרש, ואנחנו נהיה פרוגרסיביים ומגניבים. אז זהו, סיימנו. תודה רבה.